do. Ajutio. לא, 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 אל תבזבזו סתם, אתם לא תפגעו. עכשיו אולי. הוא בא אלינו, הוא בא אלינו, הוא נחת קרוב כדי לחסל אותנו. בואו, בואו. נחת באנטנות אחד, לא? כן. כן, שתיים. לא, אחד נחת פה מימין, קרוב אלינו בנורט. נו, תוריד אותו, אחי. הורדתי אותו. אחד בזה, כן? באנטנה הגבוהה הימנית. בסדר? בואו נסיים אותו, לא? אחד באנטנה הימנית הגבוהה, הוא יראה עליכם אם תגיעו אליו. אל תסיים אותו, עזוב אותו. אוקיי. איפה הנוק? בוא, פה, באבנים, פה מצד ימין, אני הולך לשם. אז אל תלך לך. אבל לא, איך יכול להיות? יש פה עוד אשן, אז מישהו זרק עליו אשן. נו, הם נחתו שם שניים, מה... לא, הנה הוא מת, הוא מת, הוא מת. קיבלתי הודעה שהוא מת. אמרתם ששניהם נחתו באנטנות, לא? לא, אחד באנטנות.